המסר האלוקי הטמון בכל דבר. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דרך כל מקרה ואירוע, דרך הרגשות שלנו אפילו. ואני רוצה בסרטון הזה לתת לכם קצת דעת שתעזור לכם לראות את כל המציאות כדיבור של הקדוש ברוך הוא אלינו. אפשר בהקשר גם לפרשת השבוע ממש לראות איך שהקדוש ברוך הוא מדבר על בלעם והוא בחר לא להקשיב. אז בעצם זה כלי שאני נותנת מתוך הקורס שלי של הטיפול התורני, ומי שבעצם רוצה להעמיק אותו תוכל להתעניין בלימודים איתי ביחד. אז רומזים לו מן השמיים ונרמז. זאת אומרת, יש ממושג כזה שהקדוש ברוך הוא רומז לכל בן אדם. יש אדם שהוא נרמז, יש אדם שמקבל את הרמז, ויש אדם שהוא לא נרמז. אז אפשר להתבונן על הסיפור של בלעם ולראות דרך זה את ה... ללמוד דרך זה את הנושא של המסרים שהקדוש ברוך הוא מדבר עליהם דרכם. אז דרך בסיפור הזה, בלעם קודם כל בכלל לא רוצה ללכת ולשתף פעולה עם בלק. בלק מגיע אליו, מבקש ממנו לקלל את עם ישראל, ובלעם לא רוצה לקלל את עם, הוא לא רוצה לשתף פעולה, אבל לאט לאט בלק משכנע אותו עד שהוא ממש רוצה, כן? בסופו של דבר ללכת, ואז הוא מקבל ממש מסרים מהקדוש ברוך הוא לא לעשות את הפעולה הזאת, והוא עדיין בכל אופן רוצה. הארי בעצם מדבר על זה גם בכלל בנושא אחר, למשל משה רבינו. הוא גם קיבל רמז מן השמיים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיגיע לעם ישראל, כי הארי הקדוש מבאר שחלקו של משה היה להנהיג את עם ישראל דווקא בהנהגה מעל הטבע שהייתה במדבר, אימן, באר וענן, ועבודת משה רבנו הייתה להרים את עם ישראל בהתאם להנהגה האל-טבעית. לעומת זאת, יהושע היה התפקיד שלו להנהיג את עם ישראל מתוך עמל עם הנהגת הטבע. אז לכל אחד יש תפקיד מיוחד. קודם כל אני אקדים ואומר שהרמח"ל הקדוש אומר שבספר דרך השם, שכל אחד מאיתנו בא לעולם הזה כדי להשלים או כדי לתקן את משהו שהוא לא השלים ולא תקן בפעמים הקודמות שהוא היה פה. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו יש לה תכלית, למה באתי לעולם הזה? באתי לעולם הזה בשביל לתקן ולהשלים את מה שלא תיקנתי ולא השלמתי בפעמים הקודמות שהייתי כאן בעולם הזה. עכשיו, בעצם הקושי הוא שמה שבאתי לתקן ומה שבאתי להשלים זה סוג של נעלמים במשוואה. זה כמו X ו-Y שאנחנו בעצם לא יודעים. אף אחד שהוא מגיע לעולם לא זוכר. אמנם לימדו אותנו את זה כשהיינו ברחם, אבל אחר כך בא מלאך ומשכיח אותנו את הכל. אנחנו לא זוכרים למה הגענו לעולם, מה התפקיד שלנו, מה הייעוד שלנו, מה באנו לתקן, איזה מידות באנו לתקן. ובשביל זה הקדוש ברוך הוא תומך בכל נשמה ונשמה על ידי כל מה שהוא רומז לכל אחד מאיתנו בכל מיני סוגים של רמזים. יש רמזים מפורשים, רמזים מאוד עבים, לעומת רמזים דקים, אבל עדיין הבחירה של האדם אם זה להקשיב לרמזים האלה או לא. אז שוב, אם אנחנו נחזור לדוגמה של בלעם, בלעם קיבל כל מיני סוגים של רמזים, והוא לא רצה להבין אותם בגלל שהוא היה להוט אחר הרצונות האישיים שלו. ממילא הנגיעה האישית שלו, הרצון שלו לקלל את עם ישראל, הוא אפילו הגיע למין דמיון שהוא יוכל לשנות את הדעת של הקדוש ברוך הוא, ויוכל כביכול לשכנע את הקדוש ברוך הוא שהוא יוכל לקלל את עם ישראל. כתוב, מלאך של רחמים היה, שבעצם הגיע ורצה לעצור אותו, ורצה למנוע אותו לחטוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, מתוך האהבה שלו אל הברואים, הוא שולח לנו כל מיני מלאכים שהם רוצים למנוע מאיתנו לחטוא, או שהם רוצים לדחוף אותנו לתיקון שלנו, אבל הבעיה היא שאנחנו הרבה פעמים מתנגדים. למה אנחנו מתנגדים? בגלל שיש בתוכנו איזשהו חלק נוקשה שרוצה את מה שהוא רוצה, והוא לא רוצה משהו אחר. הוא לא פתוח להשתנות. כדי להבין את המסרים מהקדוש ברוך הוא, כדי לחיות עם המסרים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לחיות בפתיחות למסרים שלו. מראש, בעצם הגישה שלנו צריכה להיות שאני באתי לעולם בשביל לתקן ולהשלים משהו שלא ידוע לי, ולכן בשביל לתקן ולהשלים משהו שלא ידוע לי, אני צריכה להקשיב למסרים של הבורא. אם אני לא אקשיב למסרים של הבורא, אז אני אפספס אותם, ובסופו של דבר אני גם אפספס את התיקון שלי. כמו שראינו, בסופו של דבר, בלעם, הרי הוא היה בדרגת נבואה של משה רבינו, כתוב שלא היה נביא כמשה בעם ישראל, אבל כן היה באומות העולם, בלעם היה בדרגת נבואה כמו של משה רבינו, והוא איבד את הכל על ידי זה שהוא בעצם לא הקשיב לרמזים מהקדוש ברוך הוא. הדבר הזה גם כתוב בשיחות הר"ן, שיחה נ"ב, מכל הדברים צועק כבוד השם יתברך, כי מלוא כל הארץ כבודו.
הכבוד של השם נמצא בכל דבר, והוא מדבר אלינו דרך כל דבר, כי כבודו יתברך צועק תמיד, וקורא ומרמז לאדם שיתקרב אליו יתברך, והוא יתברך יקרב אותו ברחמים, באהבה ובחיבה גדולה. זאת אומרת, מבחינת השם יתברך הוא רוצה לקרב אותנו אליו באהבה ובחיבה. אז בשביל שבן אדם יתקרב אליו, הוא שולח לו רמזים דקים, רמזים שהם לא גורמים לו ייסורים, הם לא גורמים לו לכל מיני קשיים. אבל במידה והאדם לא מקשיב לרמזים האלה, כמו שכתוב פה, קורא ומרמז. זאת אומרת, יש פה רמז, קריאה וצעקה, ובוודאי שאם אנחנו מקשיבים לרמז, לא צריך לקרוא לנו, אם אנחנו לא מקשיבים אפילו לקריאה, אז צריך לצעוק לנו. כן, אז כמובן זה דרגות של ייסורים. ייסורים קלים זה רמזים. למשל, השם יודע שאנחנו צריכים לדאוג לבריאות שלנו, לשמור על התזונה או לשמור על התנועה של הגוף. אז הוא רומז לנו במין כאבים קטנים פה ושם בגב או בברכיים, כל מיני כאבים קטנים כאלה. אבל אם אנחנו לא מקשיבים, אנחנו לא משנים את התזונה, לא משנים את האורח חיים שלנו ולא עושים שום סוג של התאמנות, אז כמובן שהכאבים הולכים ומתגברים, עד שזה מגיע לבחינה של צעקה, שבן אדם יכול להיות מושבת במיטה, לא יכול לזוז מרוב כאבי הגב שיש לו. סתם זה רק דוגמה, אבל בוודאי שכל אחד בחיים שלנו יש לו בחינה כזו, שהשם מנסה לדבר עליו, כדי לתמוך בו, כדי לתמוך בצמיחה של האישיות שלנו, כדי לתמוך בתיקון של הנשמה שלנו. השם כל הזמן מדבר אלינו, וזאת העבודה שלנו. כמו שכתוב בתורה א' בליקוטי המוהר"ן, כי האיש הישראלי צריך תמיד להסתכל בהשכל של כל דבר, ולקשר את עצמו לחוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר, להתקרב להשם יתברך על ידי אותו הדבר. כי השכל הוא אור גדול ומאיר לו בכל דרכיו, כמו שכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. טוב, על התורה הזו יש לי שיעור שלם בטיפול התורני, אנחנו נגיד אותה ממש בקצרה. השכל שיש בכל דבר, זה העבודה שלנו, אנחנו צריכים להיות לא כמו בלעם, אלא כמו תלמידיו של אברהם אבינו, להיות במקום שמתבונן על הבריאה, שמתבונן על המקרים. מה זה השכל שטמון בכל דבר? זה לא החוכמה הרגילה, אלא מדובר על השכל האלוקי, החוכמה האלוקית, שנמצאת תמונה בכל מקרה. למה הקדוש ברוך הוא הביא קורונה לעולם? יש חוכמה אלוקית עמוקה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? ולכל בן אדם ובן אדם, הקורונה באה לרמוז משהו אחר, היא באה אולי לקרוא אפילו, אולי בצעקה, כל אחד חווה את זה אחרת. אנשים למשל שנפגעו מבחינה בריאותית, או מבחינה כלכלית בגלל הקורונה, זה בחינה של צעקה. אנשים שבינתיים לא קרה להם כלום, זה בחינה של רמז, זה עדיין לא נוגע בי, אבל זה כן נוגע בעולם. אוקיי? אז זאת אומרת שיש בו דיבור של השם, השם רומז לכולנו משהו, או קורא לנו למשהו, או צועק לנו למשהו. והעבודה שלנו היא באמת להיפתח, לגלות את המסרים, כי מה קורה אם אני לא נפתחת לזהות את המסרים, אני לא נפתחת להבין שיש פה דיבור אלוקי אליי, אז מה שקורה זה שהדיבור הזה הולך ומתחזק, כמו שאמרנו, מייסורים קלים לייסורים יותר קשים. ההתנגדות שלי להבין את הרמז, קריאה וצעקה, בסופו של דבר מובילה לייסורים שהם לא מתירים לי ברירה, ואני חייבת להבין את הרמז, את הקריאה ואת הצעקה, עד, כמו שהדוגמה של בלעם, עד שבסופו של דבר הוא כן הלך ועשה את מה שהוא רוצה. למרות שהקדוש ברוך הוא שינה את הטבע ופתח את פי האתון, שזה נקרא רמז מאוד עבה. כן, הקדוש ברוך הוא עשה כאן משהו על טבעי, מפורש, הוא שלח לו, ויפתח השם את פי האתון. ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך? כי זה הקיטה משלוש רגלים, שהיא רמזה פה על שלושה רגלים של עם ישראל. הוא קיבל רמז מאוד מאוד רציני, והוא לא הקשיב לרמז הזה, עד שהוא ראה את המלאך שעמד מולו, והוא רואה את המלאך הזה ניצב וחרבו שלופה בידו, והמלאך בא ואומר לו, למה אתה הקיטה את אתונך? ועדיין הוא לא התפעל מהרמזים האלה שהוא קיבל, מרמזים מפורשים שהיו אמורים לעזור לו לשוב מדרכו בהכנעה לפני השם יתברך, אבל בכל זאת הוא מת בחוצפתו ועוד מטריס נגד המקום. בכל אופן הוא רוצה ללכת, אז טוב, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בסדר, אני תדבר את אשר אדבר אליך אותו תדבר, כן? אני כבר אדבר דרכך, והשם יתברך הפך לנו את הכללה לברכה. אבל מה שאנחנו רואים פה גם את העיקרון הזה של בדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו. אם יש לי רצון שאני כל כך כל כך נאחזת בו, אני כל כך מזדהה איתו, אני לא מוכנה להרפות ממנו, בסופו של דבר הרצון הזה יוביל אותי למקום לא טוב. כמו שאמרנו שבסופו של דבר הוא הפסיד את כל מה שהוא יכל. הוא אחד מהאנשים שאין לו חלק לעולם הבא, בלעם הרשע. כן? אז בסופו של דבר, הוא הפסיד בגדול מזה שהוא לא הקשיב לרמזים.
הקדוש ברוך הוא מרוב אהבתו רצה לעזור לו לא לחטוא, הוא רצה והוא עשה את כל מה שהיה אפשר לעשות. בכל אופן, אנחנו צריכים לנצל את הקריאה הזאת מן השמיים, את הרמזים, כל מה שהשם מתבר עלינו דרך בני אדם, דרך מערכות יחסים, דרך מקרים, דרך מחשבות, דרך רגשות, הכל תלוי בבחירה של האדם. בכל מצב יש שני אפשרויות. יש את האפשרות שלא להקשיב ולהמשיך בדרך שלי, אני רוצה רק את הדרך שלי וזהו, בסופו של דבר אנחנו נוחלים גיהנום, אפילו אין לו חלק לעולם הבא, או שכן הלב שלנו פתוח ונכון לקלוט ולשמוע את הרמזים מהשמיים, באופן מיוחד לקלוט את הרמזים מתוך אחריות, מתוך הבנה שהרמזים האלה הם תמיכה עבור הנשמה שלי. אז לסיום, למרות שזה ממש על קצה מזלג, מי שתרצה להעמיק בזה מוזמנת, אנחנו ממש לומדים לעומק איך להבין את הרמזים של הקדוש ברוך הוא. יש אנשים שבטעות חושבים, מה פתאום, אני לא יכול להבין את הרמזים שהשם רומז לי, זה כל כך גבוה, זה כל כך גדול, זה לא מושג. אבל זה מאוד חשוב לדעת שזה השקפה לא נכונה, כי האדם מדבר אל, הקדוש ברוך הוא מדבר אל האדם בשפה שלו. כן, הרבה פעמים שאני עושה תהליכים בטיפול התורני, אז בהתחלה אישה אומרת, אני מגישה שהשם מדבר עליי בסינית, אני לא מבינה מה הוא רוצה ממני. אבל אחרי שאנחנו עושים תהליך, היא מבינה מאוד מאוד מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנה. אחד הדברים שחוסמים אותנו להבין, זה בעצם איזשהו חולשה פנימית, איזשהו מקום, שריר חלש, או מידה שהיא לא מתוקנת כרגע, שהמסר של הבורא, זה בואי תעבדי על זה. מאחר ואני לא רוצה לעבוד על זה, אני רוצה להישאר כמו שאני, אז אני לא מצליחה לראות את הרמז. או את הקריאה או את הצעקה, מה השם יתברך רוצה ממני. אבל ברגע שאני מוכנה לעבוד על המידות שלי, אני מוכנה להכיר בזה שיש לי חולשות, יש לי פגמים, יש לי מידות לא מתוקנות, אני אשתמש בכל מה שקורה מסביבי כדי להצמיח את הנשמה שלי, כדי להצמיח, להרחיב את הנפש שלי. אז בואו נסיים עם משפט מתוך הספר שלי, מפתח החוכמה, שכמה בעצם הבאתי על הנושא הזה, איך אנחנו מזהים את המסרים בצורה נכונה, איך אנחנו לא מפרשים אותם בצורה דמיונית, כי הרבה פעמים אפשר גם לפרש בצורה דמיונית את המסרים, צריך לדעת איך לפרש אותם באופן שכתוב בתורה הזו שיעיר לו השכל. השכל האלוקי, המסר האלוקי הוא אמור להעיר, הוא אמור לשפוך אור על כל המציאות באופן כזה שיהיה ברור לי מה הכיוון, מה הדרך. אם זה לא מהיר וזה מחשיך, זאת אומרת שזה פירוש לא נכון שלי על המסר. אוקיי? אז כדאי מאוד, אני ממש נותנת לכם את המשפט הזה, כדאי מאוד לשנן אותו ולעבוד איתו. אני פותחת את עצמי לקבל מסרים, לשמוע את הקריאה שקדוש ברוך הוא קורא אליי דרך המציאות סביבי, דרך אנשים, דרך מקרים שקוראים לי, או דרך רגשות. ואני צריכה לזכור, גם כמו שכתבתי בספר שלי, אור התפילה, שהניסיון שיש לך הוא רק לבוש, הוא כמו לבוש לפנימיות העבודה שיוצאת ממנו. בעצם מה שהשם בך רוצה ממך זה את הפנימיות של העבודה, והניסיון הוא רק לבוש לעבודה הזו. אז אני מאחלת לכולנו שנזכה להיות פתוחות למסרים של הבורא, לרמזים שלו, ואנחנו נתקדם על ידי זה ונצמח ונתראה בסרטון הבא.